הבחירות של מחר. הבחירות שכל אחד צריך לבחור. כתוב זכור וזבורך הוא במאי ומחרסייך הוא. אמרו הרבי שלנו, אל תקרא בחרסייך הוא, אלא בחירוסייך הוא. זה הימים שבהם אדם בוחר. גם לפני שהוא נהיה בר מצווה יש זה, אבל עכשיו זה המאבק האמיתי. מגיע יצאתו ויצאו רע, ועל כל צעד ועל כל שעל, אתמול והיום ומחר, בוחרים. וצריכים תמיד לזכור, לבחור בטוב ולהעדיף את הצד הטוב, כי זה הבחירה האמיתית. זה הדבר שבאמת נותן לבן אדם כוח ויכולת להמשיך עם הזה, ואחוז בא מבית, אני יודע, אבא שלו עוזר הרבה ליהודים, הסבות, אז בוודאי יש לו בסיס טוב, מה שנקרא, הוא בא ממקום טוב, בוודאי יוכל תמיד לבחור בטוב ולהצליח בתור רבי, זה שמיים, ושכולנו נוכל לבחור תמיד בטוב.